זה הרחפן. תודה רבה לבד הצדקה. או בלב חאן יונס. שני מחבלים גילינו בעזרתו. ועד הצדקה עוזר לנו בכל מה שאנחנו מבקשים, הציוד הכי טוב בעולם. עכשיו הרחפן הזה עולה לפיר שחשפנו, הולך למצוא שם את המחבלים שיצאו ממנו. ברגע שהם ייצאו, הטנק מוריד פגז. תודה ועד הצדקה, תודה רבה. אנחנו רוצים להודות למתחברים ולוועד הצדקה מיאמי, הכוונות הטובות בעולם שהם קנו לנו. בזכות הכוונות האלה אנחנו מצליחים להילחם ומצליחים להצליח בכל ההתקלויות. מאוד מרגש לנו שמכל העולם באים ותומכים בנו. תודה רבה, תמשיכו לעשות חיים. אוהבים אתכם. אוהבים אתכם.